רספקט! אז אני הגעתי לה מה זה רספקט! ואנחנו נראה לכם איך לשלב וואטסאפ API עם מסע לקוח מטורף כדי שהלקוחות שלכם יעופו עליכם. יש לכם מוצר, שירות, הטבה שאתם רוצים לספר לכל הלקוחות שלכם, הגיע הזמן לעבור לוואטסאפ API. תשלחו ברשימת תפוצה בלתי מוגבלת של אנשים, כל הכישורים בהודעה יגיעו לחיצים, כחולים, יפים. אם אתם רוצים לשלב בוט ואפילו בוט AI כדי לסגור את הליד, דברו איתנו. כל דבר היום אפשר להשיק בוואטסאפ API. כל האייטמים היה אביבית משיקה חבר חדש! אוקיי. לא כל דבר אפשר להשיק בוואטסאפ API. חבר נגיד, אל תשיקו בוואטסאפ API או בחתונה. אבל מוצר או שירות, תשיקו בוואטסאפ. וואטסאפ API. וקבלו רספקט. זה חתונה שלי! רספקט!